שלום לכולם, כאן דרון בן ישי, מנהל תחום המט"ח במכללת פסגות. במהלך השבוע אנחנו נפגשים בחדר מסחר, מתכננים עסקאות ביחד, אז בואו נסכם את השבוע שחלף. מבין כל העסקאות בחרתי לדבר על שלושה גרפים, הצמד פאונד מול הדולר, היורו מול הפרנק השוויצרי והגרף של הזהב. בואו נתחיל עם הפאונד מול הדולר. כבר לפני שבועיים זיהינו פה על רמת תמיכה היסטורית, עם נאום ראש ממשלת בריטניה, ספייק. וההנחיה שקיבלתם היא להיכנס על פי מודל הספייק לפני כשבוע וחצי. אז הספייק נתן את התיקון כפי שלמדנו, והמהלך יצא לדרך. ההנחיה שקיבלתם להיכנס או בפטיש בסוף התיקון או בשבירת הספייק. אז מי שנכנס כמובן לעסקה הזאת, המהלך הניב פירות. הגענו לרווח של כ-258 פיפס, וקיבלתם הנחיה למי שנכנס למשוך שני חלקים מהעסקה ברווח ולהשאיר חלק פתוח. גם בשבוע הקרוב אנחנו נמשיך לחפש את ההשתלבות בתוך המהלך של ההתחזקות הפאונד מול הדולר. הגרף השני היה ביורו מול הפרנק השוויצרי. זיהינו פה התאוששות של המטבע יורו מול הפרנק השוויצרי, התבססות על רמה טכנית, ו הגרף יצא לנו פה תבנית של משולש, תבנית היכולה לסיים מהלכי ירידות. ההנחיה שקיבלתם היא להיכנס בשבירת המשולש, בשבירת קו המגמה היורד. אז המהלך יצא לפועל, אבל כוחות לא היו למהלך הזה, והוא התהפך והוציא אותנו מהעסקה. הגרף השלישי היה הגרף של הגולד. בתחילת השבוע עקבנו אחרי הגרף של הגולד, לאחר התחזקות של מספר שבועות ברצף, הגרף הראה סימני חולשה. זיהינו שינוי ביחסי כוחות באזור 1218. ההנחיה שקיבלתם היא לחפש פה שורט על פי תבנית בגרף התוך יומי. אז נכנסנו לגרף, ניסינו לתפוס את המהלך דרך גרף של 4 שעות או דרך גרף H1. בסופו של דבר המהלך יצא לפועל דרך גרף H1, תבנית שאנחנו מכירים גם מקורסי מתקדמים וגם מקורסי סקלפינג. שימו לב, גמגום, פולס ברק, ולאחר מכן משולש עולה, כפי שלמדנו, תבנית המסיימת מהלכי עליות. והמהלך שהתבניות האלה הניבו היה מהלך של כמעט פי 3, פי 4 מהסיכון. אז אלו דברים שאנחנו עושים גם במהלך השבוע הקרוב. נתכנס פה בין שני לחמישי, 10 דקות רבע שעה בשעות הבוקר, שבהם נתכנן עסקאות ביחד. אז שיהיה לכולנו שבוע מוצלח.